רבותיי, בקיצור, יש לנו כאן תרגיל מספר 1 מהחוברת עבודה לקיץ. אז מה שעשינו היה, מה צריך לעשות? לצמצם את הביטויים באמצעות פירוק לגורמים בעזרת הטרינום ונוסחאות הכפל המקוצר. 3 דברים: פירוק לגורמים, טרינום ונוסחאות כפל המקוצר. אז בתרגיל א', מה שאנחנו רואים, t בריבוע מינוס a, כן? הוצאנו גורם משותף a, ואחרי זה מה עשינו? a בסוגריים a מינוס 1. עכשיו צמצמתי את זה עם a מינוס 1 שבמכנה, ובמכנה יישאר 1, במונה רק a, כאן שזה רק a. בב' מה שהיה לנו לעשות, m בריבוע מינוס פלוס m חלקי m בריבוע מינוס 1. אז במונה הוצאנו גורם משותף, ובמכנה השתמשנו בנוסחאות כפל מקוצר בנוסחה השלישית של a בריבוע מינוס b בריבוע. כביכול 1 זה 1 בריבוע, אז כביכול עשינו עוד פעם גורם משותף במונה, הוצאנו את m, ולכן נשאר m פלוס 1 בתוך הסוגריים, ובמכנה m מינוס 1 m פלוס 1, צמצמנו את m פלוס 1 ונשאר m במונה ו m מינוס 1 במכנה. בתרגיל ג' במונה השתמשנו בנוסחאות כפל מקוצר, אפשר גם טרינום. שני מספרים שהמכפלה 4 וחיבור זה 4, מן הסתם זה 2, כאילו 2 ו2. אז אני עשיתי כאילו יותר מהיר נוסחאות כפל מקוצר, כאילו זה אותו דבר, אבל לא משנה. k פלוס 2 בריבוע, ובמכנה הוצאת גורם משותף, מצמצמים, כאילו הראיתי רק את הבריבוע, כן? הכוונה שכאילו נשאר רק k פלוס 2 במונה ו3 במכנה. מקווה שאתם עדיין עוקבים. בד' במונה עשינו שני דברים. דבר ראשון, הוצאנו 2 גורם משותף, ואז b בריבוע מינוס 36 אפשר לעשות אותו עם נוסחה שלישית בנוסחאות כפל מקוצר, b פלוס 6 b מינוס 6, בסדר? ובמכנה עשינו טרינום, שתי מספרים שהמכפלה 6 והחיבור מינוס 7, בחרנו במינוס 6 ובמינוס 1, סבבה? והשלב השני שעשינו, השארנו את המכנה איכשהו, כן, המכנה השארנו אותו איכשהו, ואז b בריבוע מינוס 36 זה b מינוס 6 b פלוס 6, צמצמנו את המינוס 6 ונשאר, כן, נשאר במונה 2 כפול b פלוס 6 חלקי b פלוס 1, וזהו. אנחנו עכשיו בסעיף A. עוד פעם, במונה היה שני שלבים: להוציא גורם משותף A, ואז מה שנשאר a בריבוע מינוס 1 זה עוד פעם a מינוס 1 a פלוס 1, נוסחה שלישית בנוסחאות כפל מקוצר. ובמכנה אפשר גם נוסחאות כפל מקוצר, הנוסחה השנייה, אפשר גם טרינום. לפי דעתי טרינום יותר קליל פה, כן? שני מספרים שהמכפלה 1 והחיבור מינוס 2, אז מן הסתם זה a מינוס 1 בריבוע. ועוד פעם אפשר לצמצם את הבריבוע, כאילו להוריד את הבריבוע עם a מינוס 1 למעלה, וכתבנו את התשובה, סבבה? סעיף ו', מה יש לנו? k במונה, קודם כל גורם משותף, ואז מה שבתוך הסוגריים אפשר לעשות טרינום. שני מספרים שהחיבור מינוס 16, שהכפל מינוס 16 והחיבור מינוס 6, בחרנו את מינוס 8 ואת 2, בסדר? ואז במכנה הוצאנו גורם משותף k, הוצאנו k בריבוע מינוס 4, עוד פעם נוסחת כפל מקוצר, נוסחה שלישית, k מינוס 2 k פלוס 2, k פלוס 2 אפשר לצמצם, נשאר k מינוס 8 k מינוס 2, יישר כוח. עכשיו סעיף ז', סעיף האחרון, a בריבוע פלוס 2a, מה עשינו? הוצאנו גורם משותף a, a מינוס 1 נשאר, במכנה a מינוס 2 נשאר, ו-a בריבוע פלוס a פחות 2, טרינום, שני מספרים שהמכפלה מינוס 2, והחיבור זה כביכול 1a, זה כאילו 1a,
בסדר? אז כאילו ה-B זה 1, בסדר? לזכור את זה. בתלמידים לא קולטים מה-B, ועכשיו אתם כן יודעים, אז 2 ומינוס 1. 2 ומינוס 1 לחיבור זה 1, אז כאילו ה-B זה 1. 2 כפול מינוס 1, 2 כפול מינוס 1 זה ה-C, זה מינוס 2. אפשר לצמצם A מינוס 1, A מינוס 1, A פלוס 2, פלוס 2, מה שנשאר זה הדבר הזה. וזהו, יישר כוח, מקווה שכולכם נהנתם, הבנתם, תעשו לייק, סתם, יישר כוח.